יש מה שנקרא מוסר של עניים. ומה אומר מוסר עניים? לקחת חיים, תשתמש בכל הבעל חיים. לא לקחת סטייק ואת היתר לזרוק. מה שקצת שכחנו והתרחקנו ממנו בתקופת השפע, בחזירות הזו שלנו, באה הקורונה בקצת, אומרת בואו תזכרו בזה. הפרק שלנו הוא פרק של בשר שבא לבשר קצת אחרת. בשר באיכות מדהימה, אבל עושה שימוש בנתחים פחות מוכרים, קצת יותר צנועים, ובשום אופן לא פחות טובים. ברוכים הבאים לפרק עם בשר. נכין היום תבשיל זנב, קודה עליו הצ'ינרה ושמנה, שזה מין מופלטה טיפה יותר רבה, ממולץ בבשר ומתוגנת במחוות. אבל קודם כל בואו ניסע לשדות ניר ישראל, למראה של אורן. אם התקופה שוב מתקיפה אותך. איזה יופי. האור הזה על הפרות, זה משהו, רגע לפני שקיעה. אתה רפתן בן רפתן בן רפתן? אני רפתן בן רפתן. בן רפתנים, גם אמא וגם אבא. נולדתי ברפת, ממש נולדתי ברפת. נולדת, זאת אומרת, אמא שמה הייתה ירידת מים בצירים? אמא, כן, הייתה לה ירידת מים, שהיא נתנה חלב לעגל קטן, ואז הם הלכו לבית חולים, כמעט נולדתי עם העגלים הקטנים. וואי. כן. אתם ממקימי ניר ישראל, נכון? כן, כן. עכשיו, זה לא אזור אידיאלי לרפת. ישראל בכלל היא לא אזור אידיאלי לפרות. כן. אם היה לנו שכל, היינו נשארים בכבשים ובעיזים, אבל זה כבר טולי. מה גודל העדר? יש 200 אמהות. אז הן לא כולן פה עכשיו? לא, לא כולן. הן מחולקות לשטחים. זה קפסולות בגלל הקורונה, בדיוק, שזה תמיד כן. ככה? מתי החלטת ללכת לכיוון של עדר מהסוג הזה? תמיד רציתי את זה. התחלתי לגדל אותם בתוך רפתות, וראיתי שזה לא כל כך הולך. ואז ביקשתי לראות פה, זה היה בסיס צבאי פעם. וביקשתי לגדר את זה ולגדל פה, וקיבלתי אישורים, והתחלתי את זה. ואני מאוד נהנה מזה. כן? כן. מה זה אומר מבחינתך הטיפול? מה אתה עושה פה בשטח? אתה בא בבוקר ו... כן, יש סיור בבוקר, סיור אחרי צהריים. בזמן המלטות אז אנחנו המון פה, כדי לראות אם פרה צריכה עזרה. לרוב הן מסתדרות לבד. בסוג כזה של מראה אין הפרדה של העגלה מה... לא, הם חיים, את רואה, הם... מתישהו אנחנו לוקחים, אבל כבר, אנחנו לוקחים כשכבר האמא בהיריון עוד פעם, והעגל כבר לא צריך את החלב לנוק, מסתדר בכוחות עצמו, והם ממש גדולים שאנחנו מפרידים אותם. באיזה גיל פרה מובלת לשחיטה? הן מחזיקות פה הרבה שנים. הרבה, הרבה. בערך 12, 13, אולי יותר אפילו, 15. החינוך הזה, לאהבה של בעלי חיים, זאת אומרת, לגדל אותם הכי טוב שאפשר, הכי עניים, זה משהו שהוא בא מהחינוך, או שזה כבר תפיסה מודרנית בגלל שמדברים על זה היום? ככה חינכו אותנו כל הזמן, זה... קודם כל, שקמים בבוקר, מה עושים? קודם כל, מאכילים, מטפלים, אחרי זה נכנסים לאכול ארוחת בוקר, קודם מטפלים בחיות, אחרי זה. יש פרה חולה או פרה שצריכה עזרה, אז עוזבים הכל ומטפלים בה, ולא משנה, עד שלא הצלחנו לעזור לזה. איפה זה השתבש? איפה? הרי המסה הגדולה של גידול בעלי חיים היום היא צינית, היא אחרת. בארץ אני לא יודע אם היא אחרת. הרפתנים והבוקרים שמגדלים פרות, אני בטוח שהם אנשים שכן אוהבים פרות, שיש מודעות מאוד מאוד גדולה של רווחת הבעלי חיים. שזה משהו חדש. בטח להתרוג. שהמודעות של רווחת בעלי חיים היא באה כתגובה או כתשובה לתעשייה שהיא אומרת כמה שיותר, כמה זה בוא נדחוס וכמה שיותר מהר, בוא נאכיל כמה שיותר בזול ובוא נצופף כמה שאפשר. בסוף אנשים רוצים להרוויח מזה כסף. זה תעשייה. באמת זה נעשה תעשייה. אבל אני בתור אחד שגדל מההתחלה, ממש מהיינקות שלי, אני הסתובבתי עם הבעלי חיים האלה, זה בשבילי הם
קודם כל לטפל בהם, לדאוג להם, זה... אחרי זה הקטע של הכסף. זה מורכב, אני מקשיבה לך ואני ממש מתבלבלת, כי אתה מדבר על הפרות באהבה אמיתית, ומצד שני אתה מגדל אותם לבשר, זה משונה. זה לא, לדעתי לא, כי קודם כל אני מאוד אוהב פרות, ממש אוהב פרות, ובכלל בעלי חיים, ומבחינתי אני נותן להם את התנאים הכי טובים לחיות. בסוף, כן, הם מגיעים לתעשייה של הבשר וכן אוכלים אותם, אבל תראי איך הם חיות פה. מושלם. אז מזה אני נהנה. ואני נותן להם את התנאים הכי הכי טובים שהם יכולות לקבל בתור בעל חיים. יש הרבה מאוד תבשילים של זנב בעולם. זה ספציפית מתכון עתיק. אפשר לעשות אותו מזנב שור, ואפשר לעשות אותו מזנב של בהמה יותר צעירה. זה טעים בשני המקרים, רק משפיע על זמן הבישול. דבר ראשון, אני שמה מעט שמן זית. שימו לב, בטח כשאתם מדברים על מטבח איטלקי, שתעבדו עם שמן שהוא שמן זית אמיתי, איך יודעים? יש תו תקן של מועצת הזית. אני שמה מעט שמן, ולזה אני מוסיפה שומן בקר. בעולם העתיק, הרבה מאוד מטבחים, בעצם טיגנת את החיה בשומן של עצמה, כי לא הלכת וקנית עכשיו שומן אחר, זה מייקר, מה גם ששומן בקר יודע להגיע לטמפרטורות גבוהות מאוד. הסטייקים של יואל זה רחק מהמסעדות היותר טובות שפעלו פה, והבינו הרבה מאוד על בשר. הם למשל מתגנים את הסטייק בשומן הבקר, על מנת להגיע לטמפרטורה גבוהה. בינתיים אנחנו נקצוץ את הירקות. גזר וסלרי הם כוכבים גדולים במטבח של רומא. אני מחכה בעצם שהשומן פה יימס. בינתיים בואו נקצוץ בפולסים, בצל, גזר, סלרי. שני שיני שום. אחד ההבדלים הגדולים בינינו לבין האיטלקי, כשאנחנו מבצעים מטבח איטלקי, אנחנו תמיד שמים המון שום, המון צ'ילי, המון. האיטלקים לא. הם הרבה יותר עדינים מאיתנו. אז אנחנו נלך כרגע לאיטליה. שתי שיני שום, enough. פולסים. אחד ארוך. זנב. שוב, ימי קורונה, הרבה מאוד איטליזים למדו להגיע אלינו, למדו לארוז. הכל מאוד נוח, חתוך כמו שצריך. תראו איזה יופי של זנב. זהו, כשהשומן נמס, אני מכניסה את הזנב להשכמה. מושחם. עכשיו אני מוסיפה את הירקות הקצוצים. שניים, שלושה מסמרים של ציפורן. בעולם העתיק זה היה טריק. כל התבלינים החזקים האלה הם היו טריק להסתיר ריחות של בשר לא טוב. בעולם המודרני הם השתרשו כמבשמים. פה יש לי הכי טוב שאפשר. פטרוזיליה, יין. עכשיו, מלח, שפה יש מלחייה שהיא בעצם, בסיבוב הזה אני מקבלת מלח דק. אם הייתי מסובבת הפוך, יוצא מלח עבה יותר. פלפל. זה סיר שהוא מתאים לכל סוגי הקיריים, לגז, לקיריים חשמליים, לאינדוקציה, ו-20 דקות. אם גם לכם יש מתכונים מוצלחים במיוחד, שילחו אותם אלינו. אולי תזכו בפרס מתנת. תנור דואל קוקפלקס, המאפשר לבשל במקביל בשני תאים בעלי טמפרטורות והגדרות זמן שונות. אניס מטבחים. בקרוב אצלכם. בקר ישראלי בגידול עצמי. טרי ומיושן מהחווה אל השולחן. The Blue Cow. תבליני מימון. דבר אמיתי. שמן הזית של ארץ קשור.
כל זן והטבע שלו. אנחנו כתבנו רק עגבניות טריות, ואתם את המחמאות. מוטי, תתרגלו להסמיק. בינתיים קצת הכנות לשלב הבא של הרוטב. יש כאן גבעולי סלרי אמריקאי. כך הוא ואני לא מיודדים, אבל בשנים שבהם חייתי ברומא כמעט ואין לך ברירה. במטבח העניים של רומא, שחלקו חייב הרבה מאוד לעניין של היהודים, כן, שהגיעו לשם, וואו, אחת הקהילות הכי עתיקות, אחרי חורבן הבית כבר הגיעו יהודים. היו הרבה מאוד יהודים שבאו להתלונן על כל מיני עוולות של השלטון הרומי ונתקעו שם. למה לא? גם לי בא עכשיו לטוס לרומא להתלונן. להתלונן, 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 עד סוף ימיים. אני פשוט קולפת ככה את הסלרי, את כמה חוטים, ואז אתם מכניסים אותו למים רותחים ל-30 שניות, משהו כזה, ומוציאים. וזה מה שתקבלו. זה הכנה אחת. הדבר השני זה בעצם השריתי פה צימוקים קהים. יש הרבה מאוד צימוקים קהים בשוק. אני בחרתי צימוקים מקומיים, כי זה היה הכי קרוב לרומא. אנחנו ממשיכים לשלב הבא. אני מכניסה פנימה שתי פחיות, שכמו התבשיל שלי גם הן נולדו באיטליה. כל מה שיש בהם זה עגבניות שנקטפו בשיא שלהם בקיץ. הדבר הבא שאני מוסיפה זה תרכיז עגבניות, אבל דופיו, זאת אומרת, רק מרוכז פעמיים. מתי אני משתמשת בזה? שאני רוצה להוסיף אולי קצת נגיעה של מתיקות, אבל בלי להוסיף סוכר. לכל זה, משהו כמו רבע כוס מים רותחים. נראה לי לנתח זה שעתיים יספיקו שלוש, אם הלכתם על זנב יותר גדול. אנחנו יודע שזה מוכן שהבשר כבר ממש ירצה לנשור מהעצם. את התבשיל הזה אפשר להגיש על פולנטה, על אורז, על פסטה ריגטוני, זה הקלאסיקה שלו. אז אני חותכת, כי אני רוצה להגיש את זה על פסטה ריגטוני, אני חותכת את זה פחות או יותר בגודל של היתריה. קקאו כבישול, כחלק מרוטב מעיד על זה שאנחנו, שהרוטב הזה הוא לא רוטב שבוצע במקור, כן, בכמה פרוטות. קקאו בשנים האלה שמגיע יחד עם גילוי אמריקה הוא עניין של בני הצולה. מה שממקם את הרוטב הזה לפי דעתי איפשהו במאה ה-18 לפי המרכיבים שלו. אני לוקחת מצקת מהרוטב, אני מערבבת. ריח טוב, נכון? של שוקולד, אתם מריחים. עכשיו אני מוסיפה את הצימוקים, כאמור, השריתי אותם 10 דקות. סלרי. ושוב פרידה ל-5 דקות. אם זה מריח מוכן, וזה מבעבע מוכן, זה מוכן. זוכרים שדיברנו על ריגטוני? בעצם הם יהיו המוצא שלי. אני מתה על הידיות של הסירים האלה, שהם לא חוטפים קביעה אף פעם. L'amor mio ero c'ho mai e ti rabbetti. איזה כיף, איזה כיף של ריח. לחפים כבלי כשרות, אנא מכם פרמיזן. אני שמה צנוברים, גם הם במתכון המקורי. ונגיעונת של שמן חי. Quanto è buono. איך אני רוצה לרומא עכשיו שאין בה תיירים? גם סדרות לא רע. שם באזור התעשייה, הכל שמות של ערים באירופה. ילך הבן אדם ידמיין. בניס נמצא איקליז מהטובים בארץ, באמת משגע. שם אחיות פודור, אחיות של אורן, הן שעומדות מאחורי הדוכן. איזה איקליז זה, אה? את גלית פודו? אני גלית פודו. והיא שושי? היא שושי. את הבכורה מכולם? אני הבכורה. כמה אתם? 6 ילדים. כמה באיקליז? 3. את ושושי ו... ואורן, שהוא חלק מהאיקליז עצמו. מה אנחנו לוקחים?
לבישי עם אחיך. אנחנו ניקח גם את הספיישל קאט הזה. אנחנו ניקח את הכפפה שהיא נתח מתוך הפלדה. כפפה, אוקיי. ואנחנו ניקח משהו מאוד מאוד מפתיע. אנחנו ניקח לשון. לשון על האש? לשון על האש, סט מלשון. אנחנו ניקח רק דברים שאנשים לא חשבו, לא ידעו, ולדעתי נחדש להם. שיש אירועים, מי צולה אצלכם? מי זה זה שעומד על האש? אנחנו, הנשים במשפחה דווקא עומדות על האש. כן? כן. הסתדרת בחיים. נכון. ויובל גם... אלוף באלש. אהלן, יובל. היי, מה? אתה הכי משתמש בזולה הזו? כן. אין, הייתי רוצה לחזור אחורה להיות חברה שלך בתיכון. נראה לי כיף פה בפארטיות האלה. זה ספיישל קאט. נכון. כמו שלימדתי באיטליז. מה אלה? אלה נקניקיות פיקניה, מטובלות בשאטה וקפה שחור. קפה שחור? מעניין. נראה. זה תתפלאו לדעת, אבל זו לשון. זה מאוד מאוד מסקרן אותי. אוקיי, זאת היא ה... כפפה. שהיא מגיעה מאיפה? מהפלדה. מהמכסה של הבטן? את הספיישל קאט, תזכירי לי עוד פעם, זה מהצוואר? הנתח שהוא בין הצוואר לאנטריקוט. אנטריקוט זה הנתח שהישראלים לוקחים הכי הרבה לאלש? הכי הרבה. ומה עוד מאוד אוהבים ישראלים? פילה בקר, לאלה שקצת יותר מעיזים סינטה, מתחילה להיכנס עכשיו... עדיין פילה? עדיין פילה, הוא דווקא יצא וחזר לעניינים. מה את מעלה עכשיו? לשון שקיצבנו אותה. קיצבנו, זאת אומרת, קילחת אותה. לא מבושלת בכלל. לא מבושלת בכלל. כמה זמן היא צריכה לאש? צ'יק צ'אק. באמת? כן, אנחנו לא נעלה אותה שלמה, אנחנו נעלה אותה חתוכה. מהמם. וואו. זה מהמם. זה הפתעה. וואו. זה הכפפה מהפלדה, נכון? כן. גם אני רוצה להגיד שהבשר עצמו הוא באיכות מדהימה. אבל הנתח הזה זה להשתגע. גם הסיפור של השומן במידה הבשר. זה משגע. פשוט משגע. תגידי רגע, עכשיו קורונה והכל, ולאנשים נגיד יש גם פחות יוצאים מהבית וגם פחות כסף, נכון? את מרגישה את זה? זאת אומרת, נגיד... אנשים חושבים כמה פעמים לפני שהם אומרים כמה סטייקים הם רוצים. מי שרוצה אנטריקוט בדרך כלל עדיין יקנה את האנטריקוט שלו, אבל הוא לא יקנה את ה10 סטייקים. הוא יקנה אנטריקוט ולידם הוא ייקח עוד משהו שיוזיל לו את כל הסל שהוא קנה באותו יום. בעצם... וזה צריך להבין, בעיקר בתקופה הזאת שאנחנו מדברים הרבה מאוד על value for money, שהעלות של הכפפה הזו, שהיא משגעת לא פחות משום נתח כמו אנטריקוט או סינטה, היא בערך מה? חצי? שליש. שליש ממחיר של... שליש. והספיישל קאט? 75% מהאנטריקוט. בואי ניתן. כן. תקשיב, זה בשר נפלא. איזה אנשי בשר אתם, וואו. באמת. אם גם לכם יש מתכונים מוצלחים במיוחד, שילחו אותם אלינו. אולי תזכו בפרס מתנת. המתכון שלכם לכלים נקיים ומבריקים. פיש ג'ל המדיח, במיוחד להדחות קצרות. שטיבל, מאז 1935. אמרת קמח, התכוונת שטיבל. סדרת המיקסרים המטליים, מבית קנמוט קיימיקס. סנו סושי ספוגה פלני רוסטה, מבריק סירים שרופים בקלות ובמהירות. משק מלמד, עופות אורגניים בגידול חופש. מביאים
קצת שמחה הביתה. פודאפיל, make people happy. אוקיי, אנחנו ברשותכם ניכנס עכשיו לשוק של מרקש שמה. יש ממש סמטה שלמה, כל כמה מטרים מוכרים את השמנה. שמנה זה בעצם מה שאנחנו קוראים מופשטה, רק ביותר, לפעמים עם גבינה, לפעמים במתוק, לפעמים בבשר, ולשם בדיוק אני רוצה שננסה ללכת ביחד. אני רק ברשותכם רוצה להתחיל להכין את הסלסה, כי קורה מקרר דווקא מחמילה. לימון כבוש. עגבניות שמרסקים על פומפיה. וסחוג. כמה? תלוי אם אתם אוהבים חריף. אני אוהבת. אני אתן פה כף טיפה יותר. ואת השמן שלו. איזה צבע יפה. מערבבת. פגז. עכשיו אני מכסה, אנחנו תמיד תמיד מכסים, גם בשביל שלא ייתן ריח לדברים אחרים, גם בשביל שלא יספוג ריח, וגם בשביל שלא יקבל איזה שם קומי, לא יתייבש בחלק העליון. איזה חיתוך. אתם יודעים מה יפה במקרה הזה? לא רק הדלת שלו, גם זה שאתם יכולים לשלוט בטמפרטורה. זאת אומרת, כל מדף יכול להיות או מקפיא או מקרר. אני בחרתי בקמח לחם שיש לו יכולת מעולה לפתח גלוטן, והשקית הזו גם אומרת שהוא בעצם נרז עם חנקן, מה שאומר שלא צריך לנפות. חצי קילו. שמרים טריים במקרה הזה. נגיד 2.5 גרם על הכמות הזו, מים. קערה גדולה, שיהיה מקום לסיפור. בתוכניות בישול, תמיד שהמכשיר פועל, אומרים לנו לשתוק. המיקסר הזה שקט. כי אתם לא תסתמו את הפה. קצת שני, על מה נדבר עכשיו? ככה יש אתנחתא. עכשיו אני מוסיפה את המלח וקצת חומץ. חומץ הוא מחזק את הגלוטן, הוא עוזר לשמרים לעבוד. בצק אוהב חומץ. האימהות של כל האימהות בירושלים ידעו לשים חומץ בבצק. ככה אינטואיטיבי, בלי שיסבירו להם. איזה יופי של בצק. כשבצק במצב נוח לעבודה, אני יוצרת כדורים ומניחה אותם בתוך קערת שמן. נגיד שזהו, חצי שעה, הם יכפילו את נבחן ויהיו מוכנים לעבודה. זה פחות או יותר, אבל צריך להיראה אחרי חצי שעה של תפיחה. עכשיו בואו רגע נעשה את המילוי. אני לוקחת בשר בקר טחון, מלח ופפריקה חריפה. שוב, תבלינים, איכות טובה. אפס גלוטן, זה אחד הפרמטרים. עכשיו בעצם כל מלאכת ההרכבה תעשה על המחבת. אני לוקחת כדור אחד שהוא כבר שכח שהוא פדור, וככה פותחת להעלה. זה בסדר, לא נורא אם יהיו קצת קרעים, בשום אופן לא לחזר אחרי עובי של מופלטה. ואותו אני מניחה על המחבת. עכשיו אני שמה בשר, לא בערימות. לא תמיד לפוצץ את הבשר אומר שאתה לארג' או משהו כזה. אני שמה ככה, מספיק, בנקודות. עלי תרד טריים לגמרי, ואת אהוב ליבי רכז הרימון.
אני יודעת שזה נראה כאילו השתלטנו לתימנים על המלאוח, אבל לא ממש. אלה סוג מאפים שהם פרימיטיביים. הם לא באים מחצרות המלוכה של האימפריה העות'מאנית. לא צריך פה שום טכניקה מיוחדת, רק צריך קמח טוב, כוונה טובה ואיפוק בטעמים. אחר כך יבוא גם הניסיון. זהו זה. אז מה היה לנו היום? היו לנו נתחים לא שגרתיים על הגריל. היה לנו תבשיל של זנב שבא מהמאה ה-18 ברומא, והיה לנו שמנה עם בשר וטרד, עם סלסה של לימון כבוש ועגבניות שמחת. ככה שיהיה לכם שמח היום הזה ומחר והשבוע כולו. תודה רבה שהייתם איתנו. בתיאבון. שמיים.